הימים הראשונים במקום עבודה חדש הם ימים של למידה וריכוז, ולכן חשוב שתכינו מראש את הסביבה הקרובה אליכם, שייתכן ותהיו פחות זמינים בתקופה הזו. רצוי לנהל רק שיחות הכרחיות, ובוודאי שלנסות להימנע מהתכתבויות ארוכות בוואטסאפ ושיטוט ברשתות החברתיות. ההמלצה שלנו, שימו את הטלפון בצד, או שמראש תשאירו אותו בתיק. זה כבר יעשה את העבודה. מבטיחה לכם. בהצלחה.